89. הוא התחתן ונסע לפריז עם אשתו, ג'ני. ג'ני קראו לאשתו. ניסה דרסין כותבים, נכון? לא. ניסה, התחתן. אני מבינה, אבל דרסין. עם סין, כן, סין. סין ואלף בסוף. כן. ניסה, ג'ני. בואו אני מדלג רגע. הוא עבר היה תקופה בבולגריה. איזה טלפון כזה שאפשר לעשות? זה טלפון. אשתו ניהלה רומן עם אחד מתלמידיו. כן, זה אייפון. איפה? סליחה. אשתו ניהלה רומן עם אחד מתלמידיו. בשנת 1903... רגע, לא הבנתי על אשתו, היא ניהלה רומן עם אחד מתלמידיו. תלמידיו, התלמיד שלו, ניהלה איתו רומן. שאת מה זה רומן? רומן. הבנתי. אז את מה, יודעת מה זה רומן? היא עזבה אותו? לא יודע, תכף תשמע. זה נמשך הסיפור. היא המשיכה להתגורר, לא יודע, לא רלוונטי. תספר. מתי הוא על הארץ כתוב? כן, זה חכי. הוא עלה ארצה בגלל שיחה עם הרצל, בשנת 1903. 1903. הוא דיבר עם הרצל, והרצל הדליק אותו על ישראל. הוא היה אחד העניינים שעניינו אותו, זה מציאת מקורות פרנסה למהגרים היהודים בישראל. הוא הגה רעיון להכשיר עולים לייצר כלים אומנותיים, אותם ייצאו לאירופה. זהו, בגדול. כל הכבוד לך, נתן. והאקדמיה אקדמיה בצלאל, זה היה עוד לפני... בטח... זה היה אחר כך. לא, אני אומרת לא, אם הוא כבר ב-1937 נפטר, אז הוא לא היה בארץ ישראל, לא הייתה. כן. במנדט. כן. תודה רבה לך. בשמחה. איך קוראים לך אז, נדע? איך קוראים לך? ילדה כבר כמעט 75. ילדה בת 75. איך קוראים לך? בלה. בלה. טוב, אם את צריכה משהו, דותן, פה במרפסת פה למעלה, שעת 6, קומה ראשונה. כל שאלה. שיהיה יום טוב. תודה. ביי, להתראות.